ועדה מיוחדת של האום אישרה אתמול ברוב קולות הצעה פלסטינית שקוראת לשפוט את ישראל בבית הדין הבינלאומי בהאג לגבי המשמעות המשפטית של הכיבוש הישראלי המתמשך, כולל זכותה של ישראל על הר הבית. 98 מדינות הצביעו בעד הגינוי הזה של ישראל, גם אוקראינה. רק 17 מדינות עמדו לצידנו, 52 נמנעו. ישראל קרוב לוודאי תסרב לשתף פעולה עם החקירה המוטה הזו, כמו שסירבה בעבר, אבל ראוי לשים זרקור על הצביעות של האום. שימו לב לנתון המדהים הבא. בכל ההיסטוריה של מועצת זכויות האדם של האום לא התקיים מושב חירום מיוחד אחד בנושא הפרות זכויות האדם באיראן. צריך רק 16 מדינות שיהיו מעוניינות לכנס מושב כזה. באיפה העולם, לנוכח מה שקורה עכשיו באיראן, שותק. אם זה לא מספיק, בסוף השבוע התקשר שר החוץ האיראני למזכ"ל האום והזהיר אותו מפני כינוס של מושב כזה. בינתיים איראן גם יושבת באין מפריע כנציגה פעילה בוועדה לזכויות הנשים של האום. כן, כן, אותה מדינה שהורגת נשים שמפגינות ברחוב או מורידות את החיג'אב, וזה רק קצה הקרחון בהפרת זכויות האדם של המדינה. אז שהאום לא יטיף לנו על מוסר או על צדק, אותו אום שתומך ברשות הפלסטינית שמעודדת ומממנת טרור ונותן רוח גבית לאיראן. נראה שהעולם איבד לגמרי אחיזה בין טוב לרע. אנחנו מתחילים.